שלום לכם וברוכים הבאים לאתגר תן למנחה לאכול, כי הוא היה פה עם בכל כך הרבה אתגרים. ברוכים הבאים לאתגר המלצר על הקרח. כי כמו שאומרים אצלנו, מה שאוכלים על הקרח מחליק בגרון. שלום לכם רועי וניקה היקרים. שלום עודד. עברתי פה המון אתגרים, ובא לי קצת להירגע ולהתפנפן במסעדה הקטנה שהקמתי. ובשביל זה הזמנתי אתכם. ניקה, מלצרת פעם? לא. אתגר המלצר יוצא לדרך! מלצרית, אפשר את האוכל שלי בבקשה? לא, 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 לא. להגיש אוכל וכל מה שקשור למטבח, או כל מה שקשור לעבודות, לא בשבילי. מה זה השירות הזה? אני לא מבין. זה קרוב. בן אדם רצה טופי. טופי לא תקבל היום, מצטערת. הרבה, הרבה, הרבה בריאות. הרבה, הרבה, הרבה בריאות. אני אוכל את זה ברשותך. תאבון. תאבון מודד. מה כבר ביקשתי? מה, עשיתי כל כך הרבה אתגרים, אז חשבתי שיהיה נחמד קצת לגוון, שאני אשב ויגישו לי משהו לאכול. חבל שהאוכל הגיע קר. כן, לא נראה לי שעודד יחזור למסעדה הזאת שוב. טוב, פחות עבודה בשבילי. מלצר! מסקט טרופי אחד בדרך אליך. גש אליי. הנה רואי, המלצר מנסה לעשות הכל בשביל להביא לי את המנה. בין החלקה לקרח לגישה יש אפס דמיון חוץ מהאיזון, שזה בלנס, שזה קצת עוזר. משתמש בכישורי הקפוארה שלו, והוא מגיע. יאללה, שפגעת. היה קשה, אבל קליל לרמה שלי. תודה. תאבון. קל, קר. הבנת?